תגיד, אתה בטוח שדנה בסדר עם זה שאני פה? שם? נתחיל. מתחילים? מה הקשר שלכם לזוג? דנה נמכירה מכיתה א', את אור, הוא היה שנתיים מעלינו. אני ודנה חברות מהטירונות. חברה של דנה מכיתה א' בערך. היה איזה יום ששחיתי בקאנטרי וכמעט עבדתי, ואור הגיבור הזה תפס אותי, הציל אותי, עשה לי אנשיים פה לפה, בזכותו אני חי. אז אומרים את האמת, נכון? אני הייתי בן זוג של דנה לפני שאור לקח לי אותה. האמת שאני לא יודע מה אני עושה פה כרגע. באמת מה הקשר שלך לזוג? לא יודע, צירפתם אותי אליכם. שחיתי בקאנטרי, בלעתי קצת מים והתחלתי לגמגם משהו מקום. פתאום הגיעה אליי בחורה עם שיער שחור, קצר, מדברת מהר והבריאה אותי. מי? דנה ואור. רגע, מי? איך דנה ואור הכירו? אני לא חושבת שזה לפורום הזה. האמת שאור רדף אחרי דנה המון המון זמן. והיא סרבה וסרבה וסרבה. ומה שבר אותה? היא החליטה לתת הצ'אנס ולצאת איתו לדייט, ומאז היא מבסרת. אור רדף אחריה מלא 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 זמן. זה היה בערב הוקרה לגיבורי הקאנטרי באשקלון. ובסוף היא נשקה אותו. שאף אחד לא עבוד עליכם, זה היה רק טינדר. אמרתי לכם, עשה לי קטע מסריח. היא נשקה אותו. תזכיר לי את השם עוד שוב פעם. דנה, אור. אור לא רואה את זה, נכון? מה חלוקת התפקידים בבית? אור נמצא בבית, הוא מנקה, מבשל, מסדר את כל הכביסה, כל העניינים בבית, ממש בעל הבוס טוב. דנה נמצאת הרבה בעבודה, ואני הבנתי שהיא תכף מתגייסת, ותהיה איזה 5 שנים באיזה גדוד. דנה מבשלת, ובינתיים אור משחק קצת בפלייסטיישן, אז דנה מפילה משהו על הרצפה, אז אור מהר רץ לנקות שדנה לא תכעס, ואז היא בכל זאת מתעצבנת, הוא עושה לה גימניים, ואיזה משלימים. אור לא עושה כלום, ודנה עושה הכל. אור עושה את השירותים. נכון, אור עושה את השירותים. אבל אור גם מלכלך את השירותים. היא גם אומרת שהוא נכנס לשירותים כדי לברוח במשימות. יש לי סרטון אחד שהוא שלח לנו על זה שהיא ממש צועקת עליו שיעשה כבר ויזיז את עצמו. מה הופך את אור ודנה למיוחדים? אני לא מכיר עוד זוג שמצחצח שיניים באותה מברשת. זה עונה על השאלה? הם מתקלחים כל יום ביחד. שהם פשוט נבצים. שניהם אנשים ממש טובים. שניהם הלכו ללמוד את מקצועות הרפואה. רק רוצים לעזור לאנשים. פשוט טובי לב. נכון? תגידי, איך הם קוראים אחד לשנייה? גמניו. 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 גמניו, די. גמניו. אור כזה מופנם, קור רוח. ודנה היא כזאת. לא מופנמת, לא קורה. סיפור מצחיק, כיתה י', אני עומד עם כל הכיתה בתחתונים. עכשיו... לא, אין לי. אז אני אגיד לכם סוד קטן. שלום רב לכם, אנחנו בעדכון חדשות מיוחד. כל מתנה שדנה קיבלה מאור בחמש שנים האחרונות, זה דנה בחרה לעצמה. איזה בעלי חיים יש? דנה היא מלאת מרץ. דנה היא נמלה. טוב, אור. רואים שהוא חרגול. ודנה היא נסיכה. נסיכת הנילוס. דנה היא רוסייה. דנה היא רוסייה. מלכת הנילוס. אור היה צף. ודנה הייתה... קוס. יוספי, אתה ביס? אתם מכירים את הציפורים האלה שמנגנות כזה נעים בבוקר כשאתם קמים? אז לא זה. מי יותר טוב בקטן? דנה. דנה. טוב, יש פה הרבה אלמנטים. דנה. דנה. טוב, אני יכול ללכת, זה פשוט פזבוז זמן. מי אלה דנה ואור? איך הוא הציע לה? וואי, אורז. למה, הצעה? כן. וואי, אורז. נורמלי. וואי, המלך.